שלום לכולם, פרשת האזינו, שבת תשובה, תשפ"ד. התפילות מתגשמות ממש לנגד עינינו. הסליחות אומרים, אלוקינו שבשמיים כבוש את כובשנו, לחם את לוחמנו, נקום את נקמתנו, פדנו מיד כל אויבינו, ריבה ריבנו וגאלנו. וכמו ביציאת מצרים ממש, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה השם, ויראו העם את השם, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. גואל ראשון וגואל אחרון. אולי כדאי להתחיל לחשוב איזה בגדים ללבוש לכבוד התגלות משיח בן דוד. יש רבנים גדולים שאפילו הכינו תיק עם בגדי משיח. גם העמים רואים ומשתאים לגבי ההצלחה והברכה הפנומנלית שהשם מברך את עם ישראל ומצליח דרכנו מעבר לכל סטטיסטיקה, ברוך השם. אתה האל אוספל להודעת ועמים עוזך. בעזרת השם שימשיך להתקיים באויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו, חרבם תבוא בליבם וקשתותם תישברנה, ובעזרת השם עליהם לבדם, כמו שאנחנו רואים בבירור, במיוחד בתקופה האחרונה, שהמחבלים מחוסלים כמעט ללא נפגעים כלל לעם ישראל, וצריך להודות ולזכור שתמיד זה היה במינון כזה או אחר, ברוך השם. ולתודה והודיה להשם ולזכות עם ישראל ולוחמיו, חייליו וכוחות הביטחון שלו בארץ ובעולם, ולגאולה שלמה בחסד וברחמים. תקציר פרשת האזינו. שירת האזינו, המופיעה בתורה בצורת כתיבה מיוחדת בשני טורים צרים, כתובה בצופן ובקיצור נמרץ. לאחר השירה מובא הציווי למשה לעלות להר נבו, לראות את הארץ ולמות, עם תזכורת לסיבה לכך, אי קידוש השם בתקרית מריבה. נקודה למחשבה, הפרשה הקודמת וילך הייתה הכי קצרה בתורה. מה לדעתכם המילה הכי קצרה בתורה? והיא מופיעה בפרשה שלנו, תשובה בסוף. מטבע לשון, פתגם הפרשה, וישמן ישורון ויבעט. כשיש מותרות מתחילים לבעוט, במקום להבין שמאת השם היא לנו, חושבים חלילה שזה כוחי ועוצם ידי. בנבואות אחרית הימים הפרשה, זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור. כותב הספורנו שמדובר על ימות המשיח, שבהם כוונת הקדוש ברוך הוא להעלות את שרידי עם ישראל במעלות, כדי שנשיג את תכלית המין האנושי וכו', ותבין דרכי טובו וכמה כיוון להיטיב למין האנושי. מפורט עוד יותר, מסתורי ומעניין, מומלץ לקרוא את דברי הספורנו על הפסוק במלואם, פרק ל"ב פסוק ז'. לימדה תורה דרך ארץ מהפרשה, האזינו השמיים ואדברה, בגימטריה השמיים ואדברה 613, כותב בעל הטורים, כלומר האזינו לתורה ולמצוות. פסוק יסודי מהפרשה, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. טיפים לשולחן שבת, טיפ ראשון, כי שעירים עלי דשא וכרביבים עלי עשב. יש כאן כפילות לכאורה, שעירים, רביבים ודשא, עשב ועוד. מדוע? כותב האבן עזרא שהכפילות היא כמו כל הנבואות לצורך חיזוק, ומשמעות הדימוי של גשם ועשב וכו', שדברי משה ייכנסו בליבות השומעים כמו שהגשם נועד להצמיח ולהפרות את הארץ. טיפ שני, כי שם השם אקרא, עבור גודל אלוקינו. כותב אור החיים הקדוש שהתורה שקיבל משה היא שם השם, כמו שכותב הזוהר הקדוש בפרשת משפטים, שכל התורה כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, ובפירוש המילה אקרא מלשון יקר. תשובה לנקודה למחשבה. בפסוק על השם תגמלו זאת, האות ה' גדולה ונכתבת לבד. האם זו נחשבת מילה בפני עצמה? במסכת סופרים ובתלמוד ירושלמי מופיע שהה' נכתבת בתיבה נפרדת משם השם. והמפרשים כותבים שהיא תיבה בפני עצמה. יש הנהוגים אחרת, אבל לפי רוב המנהגים לכאורה זו המילה הקצרה בתורה, מילה של אות אחת שאומרת הרבה או הכל. שבת שלום ומבורך, רק בשורות טובות לעם ישראל.